כאן מירם עוזם פטריוט ואני עכשיו מצלמים ליעד ואנטון בקריפרטק היי פיקסל. תגידו שלום. מה? שלום. זה ארשת כן. אז אנחנו הולכים ליהנות היום. מי שלא יודע, אז בערוץ שלי ושל מירן ושל קורן ושל אנטון יש בו 5 סאבים. אנטון אח שלי, ליעד חבר של הכיתה. וגם קורנן. אנחנו רוצים גם לעשות ספיישל. יש לי 50 סאבים, כי מירן הבטיח. וכן, גם אם היה לי ערוץ לבד והיה בו 50 סאבים, אז גם אני הייתי עושה ספיישל, אז... אז בואו נעשה ספיישל. סליחה על כל הדברים החברים שלי. אוקיי, we gonna... אם יש לאג עם כל הדברקה, אני מצטער מראש. סליחה. פאקינג זומבי. חבר'ה, אם אתם חושבים שאני הולך להשקיע בערוץ, אז זה כן. אני רוצה להגיע לסאבים. אבל... יותר סאבס. אבל כל זה אני אוכל לעשות רק אם אתם באמת תירשמו לערוץ ותעקבו אחרינו ותתנו לייקים בסרטונים וכל הזמן תגיבו ותאמרו... ב100 סאבים אני אעשה גם ספיישל, אני אפתח דף, טוויטר, פייסבוק, אינסטגרם, כל מה שאתם רוצים. נתחיל לעשות לייבים לייב סטרים, כן. אולי נעשה לייב סטרים לספיישל 50? לא יודע, אולי אחרי שאני אקבל את המחשב החדש שלי, אולי אני אעשה. טוב. אז חברים, מקווים שאתם נהנים מהסרטונים שלנו. אם אתם לא נהנים במשהו, בדיבור, אז תרשמו. כן, תרשמו. בדיסקריפשן. לא בדיסקריפשן, בתגובות. דיסקריפשן או לא כבר? דיסקריפשן זה תיאור, אחי. אתה בטוח? פיי. תיאור הסרטון. פיי, טייק 2. איזה... אנחנו וייב 5. אוי! שיט. איזה וייב אנחנו? איירון גולם. וייב 5. ירדתי, אני יורה בגולם. חבר'ה, אם אני אומר את זה עוד פעם, אם אתם לא נהנים מהסרטונים שלנו, מהדיבור, מהלאגים, מהאיכות של הצילום, פשוט תגידו, אל תתביישו, אני בכיף אשנה את זה, הכל. וגם אתם לא נהנים מהאיכות של הצילום, אז תמליץ לנו על תוכנה טובה. לא, איכות טובה, אני כל הזמן מסתכל, אני מצלם עם בנדי. פרוצה. כאילו, אם אתם רוצים להמליץ לנו על טיפים, למישהו יש ערוץ... אם למישהו יש ערוץ זה כאילו מתקדם וזה, אז בכיף, תנו כל מיני טיפים, תנו תוכנות עריכה. בינתיים אנחנו מכירים כמה תעשה סטודיו. כמה תעשה, סליחה. Where is the creepers? הנה. וואי. מה זה, הקריפר? עכשיו זה הולך להיות קשה ויותר קשה. אוקיי, וייב 8. אז חבר'ה, שאנחנו מגיעים ל-750 גולד, אני משפר לאיירון ארמור. אם שמתם לב שיש לי מבטא, אני לא מתבייש בזה. אם אתם כאילו כמה לא גולד יש? אוהבים, אני לא יכול לשנות את זה, ואני לא הולך לשנות את זה. זה המבטא שלי, ככה נולדתי. אם אתם לא אוהבים, זאת בעיה שלכם. אני לא בא אליכם בכוונה רעה, פשוט ככה אני נולדתי, ככה אני כבר 11 שנה מדבר. אני לא יכול לשנות את זה, ואני לא אשנה גם. להרוג את הקריפר. יש לי 600 גולד, כמה לך מירן? כי את הקריפר יופי. 616. יש לי 636. אוי, לא, קריפר מחושף מירן. איפה, איזה גייט? הנה, תרגו אותו כבר. לא, אל תיתנו לו. בום, נייס. לא נתנו לו. כולם התקיפו אותו כמו חמאסניקים. חבר'ה, אני ממש מקווה שאתם נהנים מהסרטונים. אני ממש מקווה. סליחה, אם יש קולות ברקע אז מצטער. מראש. וואי, כמה קריפרים. אנטון, השטק, פליז. הטלוויזיה פשוט מופעלת
ליד המחשב של אנטון, אז בגלל זה פשוט שומעים חדשות. סליחה על זה. הגולם הזה so easy. כן, הוא חושב שהוא גיבר. הנה, הוא מת. קוראים לו את התחת. יש לי 793. כן, גם לי. לא, לי יש לי... אני כבר קניתי ועשיתי, שיפרתי את ה... יאללה, להרוג קריפר. אני לבד על קריפר אחד. יש כאן קריפר חופשי, אתם לא נותנים לו להתקדם, הוא על פול HP. אתה מוריד אותו. כן, אני מוריד אותו. וואי, יש פה אחד הורדתי אותו. חשמל, אני חושב, איך קוראים לזה? יאללה, לא כולם עליו, כולם. לא, וואו, פאקינג פיגמן. פיגמן הם דווקא מהירים ו... הם לא מיילים, הם חזקים, שמנים. כן, מה, אתה לא יודע, זה אבא של רובן. מי שלא יודע מי זה רובן, תבדקו תיכנסו לערוץ של ספייסי קראפ 6, ואז תראו גרסת הסיפור של מיינקראפט. שם איזה רובן, חזיר כזה. זה אבא של רובן, תסתכלו בפרק האחרון, פרק 5. אנימציות. מה, אתה מפרסם לו ערוץ? מה אכפת? שרק שידעו. במילא כבר... אנחנו בווב 12, אתם יודעים. במילא יש לו 20,000 סאבים, מה זה יעזור לו, מה? כמה יש לו? 20,000 סאבים. 20,000. כן, 20,000. אמן, אני אגיע למספר הנה כזה. אחד. הלאה, תוריד. לתת להם. מה, איך הוא יורה בי? או שיט, הלפ. הורדנו. רגע! קריפר! 2, 3. אוי, לא. ישר. גם אני עוזר לכם. לא, רק לא. יש. לא? נייס. הרגו אותו. וואי, יאללה, וייב 14. ווב 13. 14 עכשיו. 13 עכשיו. נו, עכשיו 14. 14. עכשיו 14. אוקיי, אני רואה כאן... אל תיקח לי תגיל, נו. אני רואה כאן קריפר. חבר'ה, זה ממש מהמם לבליץ. אני ממש אוהב את זה. אוקיי, יאללה. לא לתת לו להתקרב. אומייגאד. יופי. יש לו קריפר על חיים שלמים, ממש ליד הזה. יופי. הורגים אותו. לא, הוא לא מת. שלא יתפוצץ. יש נייס. ווב 14 עדיין. No more 3 coins. עוד 3 גולד אני משפר לאיירון סול, בייבי. הנה, אנחנו בווב 15. או שיט, איירון גולם. איי. עזוב אותו. 2. 2 וואי. איירון גולם. נו, תעזרו לי. יש פה, מירן. באתי לעזרתך, חבר. חבר. בום. דד. תרגו אותו. יפה. יש לי 800, 800 גולד, אז אני... יאללה, גם אני. בום, ילך לי. איירון. מי רוצה איירון עכשיו? איירון סורד. וואי, 40. זה. גם אני קניתי איירון. יש פה קריפר מחושב ועוד קריפר מאחוריו רגיל. בוא תעזרו. אולי. אני מתקיף את הקריפר המחושב, אני צריך שתעזרו לי, אני מת. הוא יפוצץ פה את הכל. אני לא יכול לבד. הוא קרוב. פשוט. אנחנו לוחצים. לחץ. יש. לא לתת להם. בוא גם כן אתה. איירון גולם. אימא'לה, כמה איירון גולם. איי, זה ספיגמנים. אני עוד מת, אני חייב לברוח. אימא'לה, מי מאחוריי? שיט איירון גולם. יאללה, להרוג אותם. אני עם החצים. עוד קריפר. אימא'לה. אין לי חיים. אני יכול למות. וואו, what the fuck. פנו לי מקום. ואני מת. או, קריפרים יהרגו אותי, בסה. לא משנה. טוב, נחזור לחיים. אסור רק לתת את הקריפר יופי. לא, זהו, הלך הקריפר, יש כאן קריפר מחושב, הוא התפוצץ על זה. הוא לא התפוצץ. מה, איך לא? נו, מה הוא רוצה האיירון גולם הזה? הוא מוריד לי חיים. 18.
נו, מה אתה רוצה? אתה שומע אותך בלאגים. היי, פיגמן מניאק. כן, לכו על הקריפרים. אוי. אני לא מצליח, יש כאן קריפר. הם הורגים אותי, תעזרו לי. הקריפר מלא נופל. כמה פיגמנים. עזבו, אני ארוג אותם. מתתי. לא. איזה לאגים יש לי אני עוד היחיד שלא פעם. מתתי בכל הטים הזה. לא, אני גם חי. פעם אחת פיגמן הרג מתת, לא? אותי. כן, פעם אחת. וואי, אנחנו טובים. ללחוץ על הקליקים. יש לי... 200. פאק, אני בלאגים. כן, גם אני. גם אני. זה הסבל חלש. וואי. אנחנו כבר... רבע 12. וואו. אוי, איזה לאגים. בואו תעזרו, יש כאן קריפר רגיל ואחריו מחושף. נו מהר! וואו, אני... איי. סובסה. קריפר. שיט! קריפר! תעזרו לי! נו, קריפר איי, תתפוצץ! אין, הלך עלינו. זהו. רש, תיכנס בכל הקריפרים. זהו. אין מצב. שתי קריפרים מכל הצדדים מחושפים. וואי, ניצחנו את זה. טוב, מה? אין מצב. יש מצב. פיגמנים, אל תיגעו בו. אלפ. פיגמנים! מלא. אני הולך לצלוף בהם. יש קשה כאן להרוג. קריפר מחושף. מלא קריפר מחושף. באמת קריפר מחושף. אל תדאגו, אנחנו הורגים אותו. אנחנו כבר וייב 20. האיירון גולם עליי. תהרגו את הקריפר. תודה. אימא'לה, האיירון גולם רודף אחריי. אימא'לה. יכול זה מפחיד? תהרגו את הקריפר. יש, לא, הרגנו אותו, ויש כאן... תהרגו גם אותו. הרגנו אותו. לא, עד שהצלחנו. טוב חברים, מקווים שנהניתם מהסרטון. יאללה ביי.